ברור שזה לא חוק חקלאי. ואת זה המפרשים בחוץ לארץ לא ידעו. זה בתקופה הגלותית לא הכירו את השעון הביולוגי של הארץ, לא הכירו את במיוחד שילה. לא אמר להם כלום על זה. ט"ו באב בוצרים בעמקים, בשדה אליהו, במקומות כאלה. לא פה. ופה זה ספטמבר, פה זה בדרך כלל. אני חושבת לפני שם בשביל אחד. את אמרת שהחומה הישראלית זה מימי אחיה? כלומר, יש פה 3 חומות? יש פה כנענית, שיהושע השתמש בה באותה תקופה. בתקופתו הוא משתמש בחומה הכנענית. וחוץ מזה יש את החומות פה. שזה בית ראשון. שזה בית ראשון. זה לא מראה שהיה פה אישור רציני? כמו שהם אומרים, זה החומה הכנענית? לא, זה המשכן. לא, זה המשכן. זה חלק מהחומה, כן, זה חלק מהחומה הכנענית. אבל איפה 8 מטר ש... זה בצד הזה. יש לנו שביל, יש פה שביל, תכף תוכלו לראות. וגם אגב מעל המחסנים זה גם חלק מה... אפשר לחזור משם היום אולי, אבל אם אנחנו הולכים למחסנים אבל אנשים יותר מכירים את המחסנים, פחות מכירים את זה. אולי נכון שזה חלק מהחלקה או מהחומה, נכון? ואיפה החלקה? מי אמר שהתחלפים שחוללו בהם באזור מעלה לבונה, כאילו פרופסור ייצון. למה? הוא כותב נכון שהדרך הראשית הייתה האזור של החאן לבונה, הדרך העתיקה שעלתה למעלה לבונה. הדרך הראשית לא עברה פה, היא עברה קצת שם. אז לפי פרופסור ייצור, אם הדרך עברה שם, אז הצמידות לדרך הזאת היא דווקא עמק לבונה, ולכן הוא חושב. תסתכל בדעת מכך, תסתכל, מתעלל למה עכשיו, זה מהלך שלהם מאוד מאוד יפה, תסתכל בפירוש של, יש ספר של פרופסור ליצור, יש ספר של פרופסור ליצור, לא, יהודה, אבא שלו. אבל מצד שני אולי לכן היה צריך הוראות, כי זה לא היה הדרך הראשית. אז לכן הוא משקיע את זה. טוב, בנקודה הזאת שלא משנה מתי עולים, תמיד יש פה בריזה וזה, כי אנחנו בתוך העמק הסגור שקולט פה את הרוח, וכשעולים קצת מרגישים. קודם כל אנחנו רואים יפה פה את מערות הקבורה שדיברנו עליהן, מערות הקבורה של בית שני. אנחנו בנקודה הגבוהה ביותר של התל, במקום שבו פינקלשטיין חשב שאת המשכן צריך לחפש דווקא בנקודה הגבוהה ביותר של התל, ולכן הוא לאורך כל הדרך כתב שהמשכן עמד פה, וכל האזור שמוכר לכם, המדרון הזה, המדרון המערבי של התל, הוא מלא בבורות מים ומחסנים, והוא טען שזה היה הבסיס, הפודיום, איזשהו בסיס, שעליו עמד המשכן. המחסנים שאתם מכירים, שנמצאים פה מתחתנו, מחסנים מתקופת ההתנחלות, הוא אמר שהם כאילו הקומה התחתונה, ומעליהם היה הגג, ופה, בצד הזה, היה בנוי המשכן. במקום המרכזי שכולם ראו אותו מכל הכיוונים. פינקלשטיין הוא היחיד שסובר שמשכן שילה היה בראש התל. יש לנו עוד 3 דעות. הדעה שאומרת שהמשכן היה בדרום התל, איפה שהכנסיות, הדעה של פינקלשטיין שממצבת את המשכן פה במקום הכי גבוה, והדעה של פרופסור ילבין והרב יואל בן נון, שטענו שבנקודה היא, קודם היה לי את הסמן שלהם, הם עמדו שם יפה ככה, השחורים, איפה שנמצא את הטרסה הזאת, הטרסה היא טרסה ערבית, אבל היא פחות או יותר משמרת את המקום קודש קודש קודשים. יש פה איזשהו מלבן שנחצב בדיוק כששני הצדדים הארוכים של המלבן, המרחק ביניהם הוא מתאים לחצר המשכן. חצר המשכן הייתה 50 על 100 אמה, זאת אומרת 25 מטר על 50 מטר, לפי הדעה שהאמה היא בערך חצי מטר, ובאמת יש פה איזשהו מלבן כזה, שלצידו של המלבן יש בית בד ויש גם איזושהי גת קטנה, ולכן הם הצביעו על הנקודה הזאת. הסיבה הנוספת שהרב יואל וזאב יבין הצביעו על הנקודה הזאת, זה לקחת את הפסוק שמתאר את הרץ משבט בנימין, ולקחת אותו במובן הגיאוגרפי. לא רק מספר שהתנ"ך רצה לספר לנו פה איך בדיוק הייתה הסיטואציה שבה אלי שמע את הבשורות. אותו רץ מבנימין, יורד מהדרך הראשית, נכנס בכביש הראשי של שילה, עולה מדרום שילה עד מקום המשכן, ובדרכו הוא נכנס, חוצה את העיר,
מדובר שהעיר כולה מתחילה, יש צעקות בעיר כי רואים אותו. המראה שלו מראה מפחיד. הבן אדם עם אפר על הראש, בגדים קרועים, כל כולו מסמל את התבוסה. ולכן כל מי שרואה אותו, בלי לדבר, מבין מה קרה. ואלי יושב על יד פתח מזוזת היכל השם, ואלי לא יודע מה קורה, ואלי שואל מה כל הצעקה שאני שומע מכיוון העיר. ולוקח זמן עד שהרץ מגיע אל אלי ומספר לאלי. עכשיו, אם המשכן עמד לפי הנוצרים לפני הכניסה לעיר, אין ערך לסיפור הזה בכלל. גם אם המשכן אפילו עמד פה למעלה. אבל אם המשכן היה באזור ההוא, אז באמת הרץ חוצה את כל העיר, כולם רואים אותו. פה, בכל האזור הזה יש בתים של אנשים, והוא רץ במרכז העיר, וכולם רואים אותו, וכולם מתחילים לצעוק, ורק אלי יושב שם, מנותק קצת, כי המשכן בקצה העיר מנותק, ולוקח זמן עד שמגיעים אליו עם הבשורה. הפסוק הזה קיבל פתאום משמעות, אולי טובה, וזה היה דעתם כשהם הציעו את ההצעה הזאת, שכמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים לשלול ולהוכיח אף אחת מהדעות כרגע, ואנחנו עם 3 דעות שונות, שכל אחת יש לה את המסתמכת על הדברים שלה. מה שברור הוא שהבחירה לשים פה, על הגבעה הזאת, את המשכן, יש בה בחירה מאוד מעניינת. אנחנו מסתכלים פה לטופוגרפיה מסביב, ואנחנו יכולים לעשות העתק הדבק לטופוגרפיה שמוכרת לנו מאזור ירושלים וערים סביב לה. הר הבית הוא נקודה נמוכה שכל הערים, הר הצופים, הר הזיתים, ארמון הנציב, גבוהים ממנו ב100 מטר כמעט, והבחירה לשים את בית המקדש דווקא בנקודה הזאת, שנקודה נמוכה, שכל הערים מסביב יותר גבוהים ממנה, הייתה בראשו של דוד וגם אצל יהושע. לשניהם יש משהו ולבחור מקום טופוגרפי שמצד אחד יש לו איזושהי ייחודיות שהוא בולט, אבל מצד שני הוא מוקף בהרים שמאפשרים איזשהו כינוס. תזכרו שבאותם ימים גם לא היה רמקולים, היה צריך לדבר שכולם ישמעו. יש פה גם איזשהו אפקט של אקוסטיקה, שאנשים למעלה תמיכו את האירועים בתל שילה ב-11 בלילה, ואני אומרת, זה חלש, הם לא מאמינים, הם יורדים לפה, זה חלש, זה עולה למעלה, וההד הוא עצום. יש פה עניין של אקוסטיקה שיהושע עמד ודיבר, וכולם שמעו אותו, ועשה בהטרלה, וכולם שמעו אותו, ואלי נתן שיעור, ושמעו אותו אולי כל עולי הרגל שעלו. יש פה איזשהו עניין כזה, ואותו דבר אחר כך להר סוזין והר עיבל בעמק שכם. יש פה משהו טופוגרפי שגרם להתכנס במקומות שבהם באמת היה אפשר לשמור על הכל ולשמוע אותו. יש בחורה שעושה דוקטורט על שילה, באיזשהו מבט של ביקורת המקרא הספרותי, והיא בודקת את כל נושא האקוסטיקה של תל שילה. זה רעיון שנתתי לה, ומאז היא כל היום גרה במושב הסרט, מגיעה לפה פעם בכמה זמן, אסתר קליין קוראים לה, והיא התעסקה בזה, היא החליטה שזה שכנע אותה, והיא התעסקה פה כל מיני דברים, וזה שכנע אותה. בכל אופן, זה הטופוגרפיה, יש לפה איזושהי חשיבות מיוחדת. עכשיו, וחוץ מזה, באמת, כל מה שדיברנו קודם על זה שהעיר קטנה מלהכיל כמות גדולה של אנשים, והגבעות שמסביב מאפשרות להשאיר את המשפחות למעלה, להביא את הצלחות למעלה ולאכול למעלה. תמיד אני יודעת שז'אבו היה מספר לכולם שנמצאו פה המון צלחות שבורות מסביב. עכשיו, מקור העניין הזה שבאמת כלי חרס שאתה אוכל בו משהו, בשר קדוש, אחר כך אם הוא נטמע אי אפשר להשתמש בו למשהו אחר, ולכן צריך לשבור אותו, אין לו שימוש חוזר בכלי חרס, הוא כלי אבן שהם לא נטמעים. ולכן הדעה אמרה שאם קרה לו משהו ונטמע, אתה שובר אותו. יש דבר נכון שיש הרבה שרידי חרסים בערים שמסביב, אבל ממש להגיד שזה הדבר הזה, זה כבר קצת דמיון, זה קצת מעבר למציאות. זה נכון שיש, זה לא שהחרסים מפסיקים, תראו, בעלי, אני הייתי פעם בגבעה, זאת גבעת ט' של אלי. אז במורדות של גבעת ט' באמת יש הרבה חרסים, והם אמרו לי, תבואי, תראי, שצד אחד מלא חרסים, הצד השני אין בו חרסים. זה לא נכון, יש בגבעה A, אזור של חרסים, ליד הכלבים שם יש אזור גם של חרסים, בדיוק באותה כמות כמו שיש פה. אז אי אפשר להגיד שהחרסים
מרוכזים רק בפונות שפונים לשילה, וגם זה לא בכאלה מטה. אבל מה שנכון זה, לא, הסיפור הזה זה גדר הרועה. גדר הרועה זה הרבה יותר הגיוני שהייתה איזושהי גדר. ומה שכן זה שיש פה שרידי התיישבות ושרידי כלים מאותה תקופה. זה בטוח שיש פה. יש פה הרבה שרידי כלים מאותה תקופה. גדר הרועה אי אפשר לראות בעין. זה ללכת, לפעמים זה גדר ממש קטנה, לפעמים היא נעלמה לגמרי, אבל זה דבר שהרבה יותר מבוסס מבחינת זה שיש איזשהו ממצא כזה. שרידים ארכיאולוגיים יש פה הרבה, ורוב העיר קבורה מתחת האדמה, ואיפה שאנחנו עומדים עכשיו, בוודאי שיש שרידים מתחתנו גם כן, זה כמעט לא נחפר פה, והעיר באמת צריכה להיחפר כדי שיראו. אני רוצה סיבות פוליטיות, כל מיני סיבות כאלה. אני באמת רוצה לציין בעניין שהוא חשוב מאוד, וזה תפקידה של שילה, אחרי ששילה ירדה מהמסלול המרכזי, והיא כבר לא העיר החשובה, וירושלים נבחרה כעיר חשובה, אז בעצם אנחנו שואלים את עצמנו טוב, אז בכל זאת מה, אם זה כזה מקום, חזר להיות כזה מקום אנונימי, אז מה החשיבותה הגדולה של שילה? וכאן נכנס עוד הפרק האחרון, שמדבר על, חוזר לדבר, אני חוזרת רגע עם אותו חזור של שילה, וזה ברכת יעקב לבניו. כשיעקב מברך את יהודה עד כי יבוא שילה ולא יפחת עמים, המילה שילה מובאת שם במבט של עד כי יבוא שילה. ולכן חז"ל מפרשים את כל העניין של שילה, מלך המשיח, דרך אגב גם אצל הנוצרים זה נלקח, ולכן יש המון קהילות שקוראים להם שיילו, גם אצלם שילה יש לו איזשהו מובן באחרית הימים, אבל מבחינתנו, אין לא משהו קונקרטי, אבל שזה קשור משהו למשיח. מבחינתנו במקורות המקראיים שלנו אנחנו מוצאים שמשילה או מהרעיון של שילה יוצא העניין של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. בנחלת שבט אפרים שהוא מבני יוסף, מבני רחל, אנחנו רואים שלמרות שכאילו ירושלים היא שייכת לבני לאה, וירושלים והמלוכה והלוויה והכהונה, כל התיקים החשובים הם שייכים לממשלה של אמא לאה, ורחל לא זכתה בשום תיק רציני באותה ממשלה, אבל חז"ל המציאו תיק מאוד חשוב לבני רחל, וזה את העניין של משיח בן יוסף. בני רחל היו אנשים מאוד מעשיים, מאוד גשמיים, וגם יוסף עצמו, יוסף המשביר, יוסף שידע להתארגן ולארגן את מצרים, האופי הזה של הארגוניסט הזה, שהוא והדורות שאחריו, ולכן יצא להם שם כזה של אנשים קשים, גשמיים, שיודעים לארגן את הדברים מהכיוון הזה. וחז"ל יצרו את המסלול הזה שאומר שבלי ההכנה הגשמית של האנשים שידאגו תכלס לכל העניינים הגשמיים, לא, והם הפלטפורמה שעל גביה תבוא הגאולה עם משיח בן יהודה, בן דוד, בלי הדבר הזה אין גאולה. וזה העגלה הזאת שעליה מעמיסים אחר כך את התוכן של משיח בן דוד, העגלה הזאת היא שייכת לבני רחל, לבני יוסף, וכל הרעיונות שמתבצעים ביוסף ובקבר יוסף שנמצא לא רחוק מאיתנו בבירת בני יוסף, אבל אנחנו השוליים של זה, ושילה מהווה את עיר השוליים, אז באמת מצד אחד שילה מהווה מקום שלימד אותנו את נושא החורבן והתוך הטרגי, החורבן שלו שהמשיך ונתבע כסמל שירמיהו משתמש בו לחוד מקום ישר בשילו, ראו את אשר עשיתי לפני רעת עמי, וירמיהו משתמש בשילו כסמל והוכחה לאנשים, תראו מה קורה שלא הולכים בדרך השם, תראו איך זה נראה, ותראו עד היום איך זה נראה אחרי, ושום דבר לא נמנע פה מאוחר יותר, וגם בתקופות מאוחרות אנשים לא חדרו לשם. זה הסיבה, כי היה בו, נוצר בו סמל של חורבן, שהיה רצון לשמר את החורבן, ונקודה שחורבן פה שומר כסמל. ומצד שני, שומר גם הסמל הזה, והתפתח הסמל הזה שהיה בית יוסף להבה, וכל העניין הזה שבאמת מפה, מהמקום הזה, זה הגאולה. אז אני חושבת שזה בעצם במסגרת הסיום, אני יכולה להרגיש שזה דבר שמאוד חשוב לאנשים לשמוע, ואנשים שמגיעים לפה לא רק מעניין אותם העבר של המקום. הרבה אנשים, לא משנה אם זה תיירים מחו"ל,
כמו שהיה לי אתמול קבוצה של 67 אנשים מארצות הברית, אנחנו תמיד מסיימים בכנסת משכן שילה, אני פותחת את ארון הקודש, מספרת על נועם, מספרת על אביב דינן, מספרת על רחל ברוך, על כל אחד מספרי התורה, מספרת קצת על אורח החיים של ההתיישבות היום, שאת הכוח אנחנו יונקים מהאתר ההיסטורי הזה ומהשורשים העמוקים שלנו פה, ואנשים מעניין אותם לשמוע לא רק על מה שהיה פה, אלא גם על מה שהיום פה, ואיך אנחנו רואים את העתיד, גם הפוליטיקה, ואיך אנחנו מסתדרים בה, ואיך אנחנו רואים את העתיד שלנו פה, ואת כל השאלות האלה. וכל השאלות האלה, אני משתדלת לענות עליהן, בלי להיכנס יותר מדי לפוליטיקה, פשוט בעזרת המדרשים הקטנים של משיח בן יוסף, ואיך שאנחנו רואים את הדברים. וככה אתה גם לא נכנס לפוליטיקה, מצד שני אתה משאיר חותם מאוד חזק בבן אדם שביקר פה, שהוא מבין שאזור בני אפרים, בני מנשה, האזורים האלה הם אזורים משמעותיים לנו, והם חלק מאיזשהו תהליך, לא רק היסטורי, אלא איזשהו תהליך שאנחנו מאמינים בו, שגורם לנו גם לחיות על פיו, ושאנחנו חיים על פיו, וזה אין לנו, התנ"ך לא מנותק מהחיים שלנו, והשמות של הילדים פה הם שמות תנ"כיים, ואנשים חיים פה את התנ"ך, והבית כנסת נראה כמו המשכן, והתנ"ך הוא ספר חי פה, ואנחנו מזמינים אחרי שילה אנשים גם להרחיב את הביקורים וללכת על שאר האתרים המקראיים שיש באזור הזה, בלי להתייחס לעניין הפוליטי. בית אל, הר גריזים, לא משנה מה, אבל לטייל בארץ התנ"ך, בלי כל העניינים הפוליטיים והביטחוניים, לנסות לנתק את זה באמת מהעניין הזה, ולהפוך את זה לאיזשהו עניין. בשבועות האחרונים יש לנו כמעט 3 פעמים בשבוע קורסים של מורי דרך, של משרד התיירות, שעוברים הכשרה, ובמסגרת היום הם עושים פה יום טיול. ואני אומרת למדריכים, חבר'ה, מהפעם הבאה שמתקיים חייר לבוא לבית אל, או לשילה, או להר גריזים, ואתם תגידו לו, זה מסוכן, זה זורקים אבנים, זה אין לכם תזרוף. אתם צריכים להכיר לו את ארץ התנ"ך, תזיזו את הפוליטיקה, תזיזו את כל הפחדים שלכם, תזיזו את הכל. היה רוצה, תקחו אותו, הוא רוצה לטייל בעקבות התנ"ך, תנסו פעם אחת להתעלם מהדברים האלה, ויש לנו מזל של תקופה טובה שבאמת עכשיו מאפשרת את הדבר הזה, והתיירות באמת אפשרית פה ומתפתחת, ואני מקווה מאוד שנצליח יותר ויותר אנשים לשכנע לקחת את התנ"ך ביד, ואני חושבת שאנשים שלומדים את התנ"ך קוראים את התנ"ך בשטח, ולא ישכחו את הסיפורות מחי לעולם. כשאתה עומד בתפאורה ובמקום שבו קרו הדברים, זה חוזר לראש, ויש פה באמת בית ספר שעושים את זה פה יפה מאוד, וצריך רק להרחיב את זה, מורים ואנשים מכל שבאמת הדברים האלה יהיו חיים. אז באמת טוב, אז באמת הכי צרי זה 3 אנשים מממשל בוש שלקחו חופש אחרי שנים של לחץ, שעבדו צמוד לבוש, יועצים קרובים מאוד, מצאו את עצמם מובטלים והחליטו שהם עושים טיול בארץ הקודש בעקבות מריה וישו, אבל הם נסעו פה על הכביש ופתאום ראו את השלט ונכנסו. ופשוט פגשנו, דיברנו על זה ככה כמה דקות, והם בפעם הראשונה שלהם בכלל פגשו מתנחל, והם התעניינו בהיסטוריה קצת, ובתנ"ך, וקצת בברית הישנה, קצת בברית החדשה, והייתה לנו שיחה מאוד מעניינת, והם יצאו מפה, ואמרתי לעצמי, בחיים לא היה יצא לי לפגוש מישהו מממשל, אחד האנשים המקורבים לבוש, לשבת איתו בקפה שילה על כוס קפה, זה נשמע ממש לא נורמלי, וזאת אפשרות להשפיע ולהגיד דברים שאתה לא חושב שבכלל יכולים להיות. זה קורה. כן. זה אנשים עם כיוון כזה. ברחבי העולם מגיעים באמת אנשים, יכול להיות, יש תלבושות ססגוניות, אתה לפעמים רואה כל מיני נזירים עם תלבושות מיוחדות, יש לי תמונות של כל מיני אנשים כאלה שפתאום יורדים מאיזה מונית, יש מוניות פלסטינאיות כתומות שאני נותנת להם להיכנס בתיאום עם הרב שי, הם מגיעים עם כל מיני אנשים, ויש בזה משהו מאוד מעניין, אנשים מגיעים, מוכנים לשמוע, מוכנים להקשיב, רואים את החיזיון שלנו, אין לנו פה ויכוח אמיתי על זכותנו על הארץ, כי באמת הם באים לראות את הארכיאולוגיה, אנחנו מדברים מנקודות מבט שמאוד מחברות אותנו, אם זה ארכיאולוגיה, ואם זה, לא משנה אם זה חקלאות, אם זה תיירות חקלאית, זה מעניין אותם פה מה מגדלים, ואנחנו מפגישים אותם עם המגדלים פה, יש אנשים שפתאום רואים פה, וואו, יש פה פרחים כמו הולנדים, שפתאום רואים את האדמוניות, ואני שלחתי אותם רגע למושקה או ליעקב, והם כמה דקות איתם בחממה,
אנשים פה פתאום מגלים שבארץ התנ"ך גם מגדלים כל מיני גידולים חקלאיים מעניינים, ואנשים מעניינים פה. יש פה באמת רגעים מאוד מעניינים. אני באתי מעולם משמים של מורה שמעבירה בגרות שנה בשנה, ופתאום גיליתי שרוב הזמן בכלל דיברתי באנגלית, ופגשתי אנשים ברחבי העולם, ובאמת מאוד מאוד פתח לי את הראש, קודם כל מבחינת זה שפתאום אתה מרגיש את עצמך יום-יום כנציג וייצוגי, וצריך לדעת לייצג את הפוליטיקה, ולדעת לדבר נכון, לא לדבר את הדברים שיכולים להיות בעיות, אבל באמת מגיעים לפה אנשים מאוד מעניינים, וזה דבר מאוד מגוון. אתה עובד בעבודה מגוונת, אתה פותח את הבוקר, אתה אף פעם לא יודע מי יבוא לבקר. בין הפוליטיקאים הישראלים, אנחנו הבאנו לפה את כל הפוליטיקאים הבכירים, כולם היו פה בשנתיים האחרונות. ויש לזה משמעות, כי כשבאים לדבר, וכולם נגע לליבם, ולא היה פה מישהו שלא הסתובב פחות משעה וחצי בתל, ושמע את הכל מההתחלה עד הסוף בצורה מסודרת. נתניהו ולינור סנאק, שלום, ואחר כך יש גם אנשים משפיענים אחרים, כמו יורם גאון, ושלום מוזס, כל מיני עיתונאים וכאלה, ירון... לא, הרבנים הראשיים, הרבה אנשים שקודם כל היכרות אמיתית עם שילה ואיזושהי הידבקות בעניין של חיידק שילה, שיש בו, לחיידק שילה הוא חיידק לא מסוכן, הוא לא אלים, אבל הייחודיות שלו זה שבאמת תופס אותך במינון שאתה רוצה, ואתה בוחר מתוך הדברים שאתה רוצה את המסרים שמתאים לך. הסיפורים התנ"כיים הם מחברים לכל אחד יש מסר, וכל אחד מתחבר מכיוון אחר, אחד יותר לנקודה, אחד יותר למורשת ישראל, יש פה מגוון של סיפורים שאפשר להתחבר אליהם מכיוונים שונים, וכל אחד נגע את התחברות שלו בכיוון אחר, וזה נגע לליבם, והם איכשהו הבינו שהאתרים האלה הם אתרים חשובים. יש את כל אגף, את העניין של כל מיני אחרות שכתבו כל מיני מכתבים מרגשים על תפילה פה. יש בזה פנים באמת מאוד מעניינות, וכל הדברים האלה, אני מקווה שימשיכו ובעוצמה, ואני לפחות באמת היה לי שנים מאוד מעניינות, לא היה רגע דל, אף פעם לא היה מאוד מעניין, יש רגעים אין שעת סיום ואין שעת התחלה, ובגלל שהוא אורח מעניין הייתי יכולה לאחר הביתה, ושלא לדבר על כל החגים שהמשפחה שלי בילתה בלעדיי במשך 4 שנים, ערבי חגים וחגים שגיליתי פה, ובאמת חנן נסע בעול של להעסיק את הילדים בכל החגים. זהו, אז תודה רבה לכולם. שבת טוב.